אושרת, השיר הזה מוקדש לך באהבה. קבלי בקטנה תוך כדי כוס הקפה, לפי המנגינה של אופרה, אחיה אופרה. מזל טוב אושרת. היידה! הילדים יגידו, חברים יעידו, שאת מקסימה. אנשים יגידו, לקוחות יעידו, שאת ישירה. ולכן אנחנו עד הלום הגענו, אוהבים אותה. אז יאללה תמחתי, מפרגנים לך אושרת, השיר הזה שלך. אושרת, אחיה אושרת, מעריצים שלך.